איתנו נמצאות לירון וישניה, ראש תחום e-commerce של AMPM מקבוצת דור אלון, ויעל קנדר, מנהלת חטיבת הדיגיטל של BDO. ונתחיל איתך, לירון. לירון, את נמצאת באחד התחומים הקשוחים ביותר בציפיות הלקוח, תחום הגרוסרי. בואי תשתפי אותנו מה מייחד את עגלת הקניות של הלקוח הישראלי וההיערכות של תחום הגרוסרי, בעיקר בתקופת הקורונה. אז ככה, תראי, באופן עקרוני בגרוסריז, אני לא חושבת שיש איזה משהו ספציפי שמייחד, אפילו במוצר המוביל שלנו אנחנו דומים לשאר העולם, שזה הבננה. כולם שמים, כמעט כולם שמים בננה בסל הקניות שלהם בסופר. אבל מה שהוא כן מייחד אותנו מאתרים אחרים, זה שבעצם זאת קנייה שהיא לרוב פונקציונלית. גם אם אתה בא ככה מאיזה מתכון מהלב או איזה רצון, היא קנייה בניגוד לאופנה שיכולה להיות איזה פנטזיה של איך אני אראה, עכשיו אני רוצה לפתור את הארוחת ערב שלי. ואנחנו ב-AMPM ובקבוצה, אנחנו בעצם יושבים על המקום הזה, המקום של ה-on-demand, המקום שבא לפתור ללקוח את הצורך המיידי הזה ולהקל עליו, וזה גם מתחבר לכל התחום הזה של כלכלת העצלות, שבעצם מקל ומקצר את כל התהליך הרכישה ללקוחות. ושם אנחנו יושבים בנקודה הזאת. כלכלת עצלות ובננות. יש הרבה חלופות בתחום הדיגיטל, חסמי כניסה נמוכים, אבל מה שיותר מדאיג, חסמי היציאה מאוד נמוכים, מאוד קל ללקוח לנטוש. איך הם מבדלים את עצמך, איך AMPM מבדלת את עצמה ומייצרת נאמנות לקוח? אז שאלה מעולה. אז באופן עקרוני, עולם האי-קומרס הוא עולם רווי תחרות, ובטח בגרושריז, אנחנו ממש לא לבד שם, ולכן אנחנו צריכים להבין מה הייחוד שלנו למול המתחרים שלנו. אחד הדברים שהכי מייחדים אותנו זה שבאמת אנחנו מבינים שהלקוח צריך אותנו כאן ועכשיו, ולכן אנחנו נגיע אליו תוך שעתיים. תוך שעתיים זה גם יכול להיות שעה, זה גם יכול להיות חצי שעה במקרי קיצון. אנחנו מבינים ש... התל אביבים או התרבות העירונית, אנחנו מותג אורבני, והעירונים לא רוצים לחכות, ואנחנו נדלבר להם את זה. אנחנו נגיע אליהם תוך שעתיים עם המוצרים הכי נכונים שלהם, הכי מתאימים לתרבות העירונית, עם הסל הנכון, בצורה הכי מהירה, ושם אנחנו בעצם מנצחים. זאת אומרת, מתחייבים לשעתיים, אבל מפתיעים לטובה ומגיעים קודם. לגמרי. גם בקורונה, אגב, הגענו תוך שעתיים, מהיחידים. זה בדיוק מה שרציתי לשאול. בתקופת הקורונה ראינו שיש קבוצות בתוך האוכלוסייה, שזה מעבר לצורך, כמו שאת אומרת, לתת את ארוחת הערב המיידי, אלא באמת צורך קיומי. אוכלוסייה מבוגרת, אוכלוסייה עם צרכים מיוחדים. איך יודעים לתת מענה ולזהות בכלל אוכלוסייה צרכנית שיש לה אופי שונה? לגמרי. תקופת הקורונה בכלל פתקה. ככה לקחה את כל עולם האי-קומרס ופתחה, ובעצם ישראל התקדמה כמה שנים קדימה, כמה שנים טובות קדימה. אבל יש עדיין אוכלוסיות שפחות נוח להם, או פחות נגיש להם להיכנס למחשב או לאפליקציה. ובעצם מהמקום הזה הבנו שאנחנו חייבים לתת מענה, שזה כבר לא עניין שיווקי ולא עניין עכשיו של הגדלת מחירות, אלא באמת יש פה צורך בשוק שמישהו צריך להרים את הכפפה, ופתחנו מוקד טלפון לאוכלוסייה המבוגרת ובעלת הצרכים המיוחדים, ונתנו להם עדיפות, סליחה, תל אביבים אהובים, אבל נתנו להם עדיפות על שאר הלקוחות. כל פעם שהייתה נכנסת שיחה למוקד הזה, הקדמנו את המשלוח הזה, הוא היה הכי דחוף מכולם. מתוך הבנה שהסיטואציה הייתה לא רגילה, ואנחנו כחברה צריכים לקחת אחריות על הדבר הזה. קודם כל, זה מדהים, וזה מרגש לראות שנותנים מענה באמת לצורך של פער. כן. בקבוצת משתמשים הזה לקפיצה הטכנולוגית המאוד מהירה. בעצם בחרתם בדיגיטל, וזה מחייב אתכם היערכות אחרת לחלוטין. קודם זה היה יותר קנייה של מנצ'יז והשלמות, עכשיו הקנייה הופכת להיות קנייה מז'ורית. מה זה אומר? איך מתכוננים? אז בכלל, כשחברה נכנסת לדיגיטל, לאתר, לבנות אתר e-commerce, איזושהי פלטפורמה, היא צריכה להבין שהיא צריכה להסתכל על כמה ערוצים בעצם. והיא צריכה להבין שזאת השקעה.
זה לא, בואו נפתח אתר, יש פה איזה פתרון חמוד, זה משהו מוכן מראש, ובזה סיימנו, זה אף פעם לא מסתכם בזה. הערכה היא קודם כל בלהביא את הצוות הנכון, בלבנות את הצוות הזה, להכשיר אותו. ואז זה בעצם מוביל לכמה שלבים. הערכות לוגיסטית, הערכות היא הבסיס, היא הערכות מאוד מאוד חשובה. להבין שאנחנו יודעים איך לשלוח, באיזה צורה לשלוח, מרמת איזה רכב, ועד רמת הצידנית שמגיעה הביתה. ערכות שיווקית, לבנות תוכנית, ככה גאנט מסודר וברור, וגם אסטרטגיה מאוד מאוד ברורה איך פונים ללקוחות, לבחור את הפלטפורמה הנכונה כמובן. בנוסף לזה, צריך להבין איך עובדים על הנאמנות בתוך כל הדבר הזה. יש לך פלטפורמה ויש לך לוגיסטיקה, יש לך תוכנית שיווקית, איך אתה משמר את הנאמנות של הלקוח שלך? אתה בונה מועדון, אתה בונה תוכנית נאמנות, איך אתה גורם ללקוח שימשיך ויחזור אליך? ואת כל זה כמובן לעטוף, כמו שאמרתי, בצוות המוביל, שיקח את זה קדימה. כי זה לא משהו שיכול לשבת על הדרך בארגון. דיברת על צוות מוביל, וזה באמת בדיוק הזמן להפנות אלייך שאלה יעל. הרבה ארגונים מבינים שהדיגיטל הפך להיות השפה החדשה. אבל יחד עם זאת לא כולם יודעים לדבר את השפה או איך להתחיל. למה חשוב לשים לב לפני שמתחילים? אני חושבת שהצלחה של פרויקט דיגיטלי קודם כל מתחילה באסטרטגיה. גם אם זו מילה שלא כולנו כל כך אוהבים בשנים האחרונות. אני חושבת שזו אסטרטגיה שהיא מבוססת צרכי לקוח בעצם. זה אומר שאם אני לא פותר ללקוח בעיה כלשהי, אז זה לא מעניין. זה לא מעניין לעשות פרויקט שלא פותר איזושהי בעיה או אתגר או משהו שיושב על איזה צורך של הצרכנים שלי, של הלקוחות שלי. וזה אומר שאי אפשר לזרז פרויקט כזה. זה אומר שאי אפשר אשר לרוץ, מה שקצת אנחנו אוהבים הרבה פעמים לעשות, זה ללכת לרוץ, לבחור פלטפורמה, ואז בדיעבד לעשות ככה גובלן לאחור ולחשוב, אוקיי, מה אנחנו הולכים לעשות עם זה. אז דווקא הרעיון הוא יותר לעשות תהליך מובנה ומסודר, ובעצם להתחיל במיפוי המצב הקיים, לעשות אנליזה על הדאטה שדיברנו עליה, אחרי זה בעצם למפות מתחרים, לבדוק מה עושים בעולם, למפות את המסע לקוח והפרסונות, ורק בסוף לבסס סוג של אסטרטגיה, שהיא אסטרטגיה שמתאימה בדיוק לי, מה הצעת ערך שאני הולך להציע ללקוחות שלי, ובשלב הזה אני יכולה להתחיל להפיין את הדרישות שלי ולהבין איזה פלטפורמה, עם איזה פלטפורמה אני הולכת ומה הכי נכון לי לממש באותה פלטפורמה. אז את מדברת בעצם על תהליך מאוד מובנה ומסודר. האם זה מתאים לכולם? התהליך? הדיגיטל. הדיגיטל. לא, כי תהליכים מובנים גם פחות מתאימים לכולם. אבל אני חושבת שכן, זה כמו לשאול האם מתאים לכולם לנשום, לצורך העניין. אני חושבת שאין ברירה. זאת אומרת, גם מי שחושב שזה לא מתאים לו, אז לא יכול שלא... שלא לטפל בנושא של הדיגיטל. אני חושבת שכל חברה צריכה שיהיה לה רודמפ דיגיטלי לחמש שנים הקרובות, שנובע שוב מה שדיברנו עליו קודם, מהאסטרטגיה. בעצם יש מה שנקרא, אני אוהבת לקרוא לזה חוק המסננת. שזה אומר למעשה שאחרי שיש לי אסטרטגיה, אז אני יודעת מה צריך להיות לי ברודמפ בשלוש, חמש שנים קדימה, ורעיונות שיעלו בדרך והם לא מתאימים למסננת הזאת, לאסטרטגיה שלי, פשוט אנחנו לא עושים. ואני אתן דוגמה על AMP, אם AMP הם בעצם ה-core value שלהם, נקרא לזה נגישות, ולהנגיש את עצמם ולהיות פשוטים וקלים, אז בעצם הפרויקטים שהם צריכים לעשות בשנים הקרובות, צריכים לשבת על האסנס הזה. האם אני עוזרת להנגיש את עצמי בפרויקטים האלה, ואם לא, ומישהו הציע פרויקט אחר, אז כנראה פחות רלוונטי. זאת אומרת, אני חושבת שזה אתגר להתחיל לעשות את זה בארץ. בחול זה קורה הרבה מאוד. סטארבקס למשל, יש להם את ה-flywheel strategy, שמאוד מפורסם, שיושב בעצם על ארבעה פילרים, שהם מבחינתם זה גלגל התנופה שלהם, גלגל הצמיחה שלהם. והם דואגים שכל מה שהם עושים יתנקז לתוך הארבעה פילרים האלה. יש שם פילר של הזמנות, פילר של loyalty, לתגמל לקוחות... לקוחות חוזרים, פרסונליזציה ועוד, אבל בסוף הם ממש יושבים ובוחנים כל פרויקט, האם זה יושב על המסננת הזאת, ואם לא, אז לא. אני חושבת שמה שהקורונה מאוד חידדה, זה את הפער בין אותם ארגונים שהשקיעו כבר בפלטפורמות קומרס, ולמי שהיו בלי, ואולי בעצם זה גם מחדד את הפער בין ה-B2C וה-B2B.
יש לך המלצה או בעצם הבדל מרכזי שאת רואה בין קבוצה שהיא ארגון B2C או B2B? אני אחלק את התשובה לשניים. קודם כל לגבי הקורונה, אני חושבת שבתקופה הזאת היו את מה שאני קוראת המשתבללים, שפשוט לא עשו כלום, ויש את הצד השני של הרצים, וחלק גם רצים מהר מדי, וככה עם פחות להבין מה הם עושים. אני חושבת שקורונה זה סוג של מטאפורה כמו הריון. בעצם הסיפור בהריון... הסיפור בהיריון הוא בעצם שאנחנו חווים את הגוף שלנו בצורה מוקצנת. אז אותו דבר הקורונה, בעצם חווינו את עצמנו בצורה מוקצנת, חווינו את החיים בצורה מאוד מוקצנת, אבל איכשהו החלק הטוב פה שזה נתן לנו ככה בכדור בדולח מבט מאוד מאוד מפוקח אל מה הולך להיות פה בעתיד. ולכן יש פה הזדמנות, יש פה הזדמנות לכולם, גם B2B וגם B2C, יש פה הזדמנות עכשיו בעיניי, עברנו את הטלטלה הגדולה, אז גם המשתבללים וגם הרצים מהר, אני חושבת שהתפקיד עכשיו של כולנו לעצור לרגע, ולחשוב בעצם מה הפרויקט האחד, המשמעותי, הכי גדול בעולם של חוויית לקוח, שיהיה לו אימפקט הכי גדול על הצרכנים שלנו, שהכי נכון לנו ללכת עכשיו פול פאור ולהשקיע בו. עוד דבר שחשוב להגיד, בעולם של B2B יש היום הזדמנות מאוד מאוד גדולה. בסוף שנת 2020, בארצות הברית, ה-B2B e-commerce הולך להכפיל את ה-B2C e-commerce, אז יש פה הזדמנות מאוד מאוד משמעותית. זה נשמע אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. גם חברות מייצרות פלטפורמות שונות, יש צרכים שונים ללקוחות, אבל יש פה הזדמנות גדולה לשדרג את חוויית הלקוח של B2B, שתהיה קלה כמו לקנות עגבנייה ב-B2B. קודם כל תודה שבלולים הריון ובננות. ועגבניות. עגבניות. תודה רבה יעל, ותודה לירון שהצטרפתם אלינו היום.